פעמים אני צועק. נעביר דף, טוב מאוד. מה אתה מפריע? מה אתה מתערב? תן לו להעביר דף, תן לו. זוז משם רחוק. טוב, הפעם נוותר לך. אנחנו מנסים לצלם את זה. לפעמים ואתה מפריע. אני שורק. יפה מאוד. לפעמים אני ישן. עיניים עצומות. לפעמים אני ער. ער. עיניים פקוחות. ער. לפעמים אני עצוב. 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 לא מעניין. אבל רוב הזמן אני שמח. שמח.